הסרט כנראה שלא הייתי בא. שאל תפריע. זה מתח. מעניין אם הוא הגיע בסוף או לא. זה טריק ידוע לדבר כדי לא להתרגש. מצחיק. אני באמת לא מבין איך אפשר להתרגש ממשהו שיודעים שיקרה מהשנייה הראשונה של הסרט. עכשיו הוא לא מפריע לך? טוב, סליחה, אני סוטה. סרט זה שם. עכשיו היא תהיה עצומה. בדיוק. רגע לפני שהיא תחשוב שהוא כבר לא מגיע, הוא יפתיע אותה. דורי, אני רוצה אותך. טוב, סליחה, אני הורס לך. מצל שאני חייב ללכת. לא ללכת, מה אתה נורמלי? אני חייב ללכת לשירותים. אני אראה אותך באוטובוס. לפחות חיכה עד הסוף. אני חייב ללכת. מי הולך רגע לפני הנשיקה?